לרוח הקודש, היא הייתה מאורסת ליוסף. יוסף היה אדם טוב שאהב את אלוהים. הוא ידע שכאשר אנשים ישמעו שמרים בהיריון, למרות שעדיין לא נישאה לו, יאמרו עליה דברים מאוד לא יפים. יוסף חשש שאנשים יתייחסו אליה ביד קשה, ואולי אפילו ינסו לפגוע בה. לכן החליט להרחיק אותה מנצרת. בעודו חושב על כך, בא אליו מלאך אלוהים ואמר, יוסף בן דוד, אל תפחד, מרים הרה מרוח הקודש. היא תלד בן ואתה תקרא את שמו ישוע, כי הוא יושיע את עמו מחטאיהם. כי דבר אדוני מעולם, הניתן ביד נביאיו, הוא שלח את השה המושלם, שאין ישוע בלעדיו. ברוך אדוני אלוהי ישראל, ברוך ששלח פודה וגואל, הבן הנולד עמנואל, את תפארתו מי ימלא. ברוך אדוני אלוהי ישראל, ברוך ששלח פודה וגואל, הבן הנולד עמנואל, את תפארתו מי ימלא. החסד נתן לחוטים, רחמיו נתן לבחירה, גדול מעשה אלוהים, שרים הלל מלאכיו. ברוך אדוני אלוהי ישראל, ברוך ששלח פודה וגואל, הבן הנולד